אבל רבותיי, כשאדם מגיע לעולם האמת, אז כשהוא מגיע למקום מסוים, בודקים אותו ברמה מסוימת, אבל כשהוא צריך לעלות למדרגה יותר גבוהה, כבר בודקים אותו בדקויות של הדקויות, וכשהוא צריך לעלות למדרגה עוד יותר גבוהה, כי יש גן עדן תחתון, יש גן עדן עליון, יש לפני כיסא הכבוד, אני מדלג, כן? אז יש מדרגות אין סוף. כל דבר זה, בהתחלה רואים אותו לפי דוגמה, משל, באור של פלורסנטים, אחר כך הוא מגיע, כבר עושים לו רנטגן, אחר כך עושים לו MRI, אחר כך בודקים אותו, זאת אומרת, כל פעם כשהוא עולה וכן הלאה. זה היה סיפור שהיה עם פלטי בן לאיש, שהוא הגיע לעולם האמת, אז הוא לא יכול היה להיכנס למעלה למדרגה הגבוהה ביותר, כי הוא חטא בעיניו. כיוון שפלטי בן לאיש נהנה מאשתו של דוד המלך מיכל, כיוון שאביה נתן אותה לו ולא לדוד ולא עמד בהתחייבותו, הוא ידע שהיא מיועדת לדוד, ובכל אופן הוא לא נגע בחס ושלום, הוא נעץ חרב בינו לבינה, אבל בראיית העין הוא זן את עיניו ונהנה. אז על זה כשמגיעים לעולם האמת במקום שנהנים מן הראייה, בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה, לא יכול היה להיכנס. היה לו עיכוב, שם הבדיקה היא כבר, לפני כן לא היה בעיה, אבל על שם אתה לא יכול להיכנס. למה אתה לא יכול להיכנס? כי בבדיקה נמצאת שנהנית, הזנת את עיניך מדבר שאסור לך. אז היה צריך להתגלגל בגלגול של מתיה בן חרש, כדי שהוא יעמוד בניסיון עם העיניים, ובאמת נדמה לו השטן כאישה יפה, והוא סימא את עיניו במסמרון שהיה לוהט, ואפילו שלח לו הקדוש ברוך הוא את המלאך רפאל, הוא לא הסכים לרפא את עיניו. אמרו, לא, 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 לא רוצה, אני רוצה לשאר עבר. אז הלך המלאך רפאל, הקדוש ברוך הוא אמרו, לא רוצה רפואה. אמר לו, תגיד לו שאני מבטיחו שהוא לא יחטא בעיניו. ואז הוא הסכים, התרפא. המקום שלו שרבים תהיה מלחרה זה בכפר אלבול, ושם יש סגולה גדולה למי שחטא בעיניו לקבל תיקון אצלו בציון. ורבי מתיה בן חרש תיקן את פלטי בן לאיש כדי שיוכל להגיע לעולם העליון ולהנות מזיו השכינה בעולמות העליונים. והוא נזהר כל ימי חייו שלא ייקשל בעיניים. אומר הבן איש חי, כל מה שאמרתי אמר הבן איש חי, אומר הבן איש חי, שמפה מובן מה שאמרו, היו שואלים בגמרא אחת השני, במה יעבוך זהיר תפה? מה אבא שלך היה נזהר ביותר? אני שואל את השאלה, מה זה נזהר ביותר? צריך לקיים את כל התורה, הכל. מה פתאום אתה נזהר במצווה מסוימת יותר? למה אתה אומר? אז הוא אומר שהיו יודעים, התנאים, היו יודעים את סוד הגלגול שלהם על מה הם באו. כיוון שהיו יודעים על מה הם באו, היו נזהרים בזה מאוד. והוא שידע שהוא בא על גלגול זה, לכן לא נתן לעיניו חס ושלום להיקשב. היה יכול להסתיר את ראשו, לעשות ככה כיסוי ראש על העיניים, היה יכול לסמת ככה, לעשות ככה, יכול להתכופף. ישר לסמת העיניים, הוא ידע שזה הניסיון. אז מה יש לי לשחק פה? עכשיו אני אתמודד, אבל פתאום הוא יפתיע אותי, פתאום יהיה ככה, אני אחזור עוד פעם גלגול, מה עשינו? לקח מסמרון וסימה את העיניו, וגם לא רצה תיקון. לא רצה, עד שהשם מבטיחו, ואמר לו שהוא לא יחטא בעיניו. אז הוא עושה. אתם מבינים?